מה אתה רואה על הירח? כולם באים אלינו. מי? אריה, הלווייתן, ודובאי עם הדבש. מה? אריה והלווייתן, ודובאי עם הדבש. איפה דובאי עם הדבש? הם הגיעו! מי? אריה והדובה? והלווייתן. אה, גם הלווייתן הגיע? כולם הגיעו. בואי תראה אותם. מה הם רוצים גדולים. לעשות? הם רוצים להיות איתנו במדורה? להיות איתנו במדורה. מה עם המדורה שלנו? אתה לא רוצה להגדיל אותה? הגדלתי אותה. אה, אוקיי. הבנתי אותך. אריה לוויתן, דובה, תשפוך את הדבש. אוקיי. אריה, תשפוך את הסוכר. הנה, לוויתן. תוכל לוויתן שפך. הנה, טוב. דור שפחה. דור שפחה מה? את הקמח. אה, הבנתי. היא עושה עוגה דורה? לימוד שפח. אני ואתה עם כל החיות, ודורה ובוט. אריה ואני ואתה, ודורה ובוט. הבנתי. עכשיו תור אבא שלי. תשפוך. לא, תשפוך. אה, אוקיי, שפחתי. שפחת ל... שפחתי. יופי, שפחת. לא שפחתי, שפחתי. דייגו. טוב. דייגו. דורה. ואבא של דייגו. ואבא ודייגו. יופי. מה עם אבא של דייגו? לא מקבל? נתתי. אה, נתת כבר? כן. טוב, תודה. לא שכחת? שכחתי לבני. מי זה בני? בני. בני החמור. בני החמור? כן. מי זה? בואו נרד. יאללה, בואו נרד. תוכל להתקרק, יאבא? כן, אני בא.